עוד אחרי המחמאות שקיבלנו פה מהרופאים, מי אני בכלל ש... כמה שנים אתה מגדל רימונים? אני סתם מתבאס שלא הביאו לנו כוסות שאנחנו גם נוכל איתו. זה באמת שווה את זה, אני בשביל זה הבאתי את המיס. אולי ההפקה תביא לנו כוס. ישר מהבקבוק, אבל אנחנו נקבל כוסות. ישר מהבקבוק. אבל רגע, כמה שנים אתה מגדל רימונים? אני מגדל 10-15 שנים רימונים. מתי העונה? אני יחסית צעיר בענף. רואים. ומתי מתחילה העונה? העונה מתחילה, בוא נגיד על זה מילה. אנחנו בארץ, עם חוקרי מכון וולקני, יש לה אנשים מופלאים, דורון הולדנד וקאמל, שהם המפתחים של זני רימון, הרחבנו את העונה. קודם היו כותפים רימון בספטמבר, לקראת החג אתם מכירים, היה נגמר זן אחד. היום יש לנו כמה זנים, תוצרת ישראל של מגדלי הפירות עם מכון וולקני ביחד. למשל לזה, יש איזה אומן שיכול לעשות תוצר כזה, תגיד לי. זה יצירה של הטבע, וזה יפה מאוד. אז זה, ואם גם נתנו את המחמאות של הבריאות, אז אני בכלל לא אומר. אנחנו הרחבנו את העונה היום, מתחילים לקטוף את זה ביולי, גומרים לקטוף את הוונדרפול, שהוא הזן האחרון, שהוא לא תוצר שלנו, הוא זן שישנו קודם. גומרים לקטוף אותו באוקטובר, בסוף אוקטובר, אבל אנחנו יכולים לחסן אותו 4 חודשים, והוא שומר על עצמו בצורה יוצאת מן הכלל. אז לגבי היחסון, זה נכון שכדאי נייר ניילון נצמד? לא, ניילון נצמד בכלל. אז איך דרך אותו? אנחנו בקירורים שומרים את זה עם ניילון נושם. יש פלסטיק ששומר על... פלסטיק מתוחכם מאוד ששומר על איכות הפרי, שהוא שומר על אווירה מתואמת, וככה הוא מגן על הפרי. אבל אתה לוקח את הדבר הזה, אז חוץ מהבריאות שלו, אני רוצה להגיד לכם, גם אנשים בריאים, זה פרי טעים, לא צריך לאכול אותו. לא צריך לאכול אותו רק שחולים, בואו נראה. נכון. אנחנו פונים לאנשים הבריאים ואומרים, חבר'ה, ושלא להיות חולים צריך לאכול רימון גם. יפה, ותראה, יש פה את אורטל שהכינה כל מיני דרכים אחרות לאכול. איך את חייבת לשלב רימון במאכלים? בעיקר באוכל טרי, דגים נעים, סלטים. מה הכנת לנו פה? סלט ידוע. סלט ידוע. מה זה סלט ידוע? מה ידוע בו? לא, סלט. מה אומרים לנו? סלט זה ידוע. כן? מה יש בסלט הזה? ספציפית הסלט הזה, הוויניגרט שלו זה גם תפוח ודבש, ככה לקראת התחילת העונה. ממש סלט. אוי, איזה רעיון מעולה. מרשה לגנוב את הרעיון הזה? בשמחה. ונגרי תפוח ודבש לראש השנה זה מושלם. לגמרי. מה יש פה? יש פה תבשיל של מנגולד, הכל באמת גם בעונה עכשיו, תבשיל של מנגולד עם לוביה יבשה, על קרם של גזר לבן. זה גזר לבן? זה גזר לבן, כן. אוי, זה מושלם, ליאון, אתה חייב איתו. אני איתה מיד, יש לנו גם את הדג עיניים, תעבירי לפה. כן, יש סשימי של אינטיאס. גם דג טרי. לא נעים שאנחנו לא מכבדים אתכם, אין לנו פשוט מספיק ספק. אז אנחנו נאלץ לאכול את זה לבד. כמו הרימון שגדל באמת בארץ, וזו תוצרת מדהימה. וואו, תקשיבי, זה גם מוסיף למנה כל כך הרבה צבע. כן, כן. אנחנו ניתן ונודיע לך, נגיד לך את זה. זה מעולה. עם דג שגדל בארץ, ויוגורט כבשים שגדל בארץ. זאת אומרת, זה איזושהי צלחת מאוד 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 ישראלית עם התוצרת המדהימה שיש לנו. אבל את שומרת רימונים במזווה של המסעדה? בוודאי. כן? כמה זמן מחזיקה אותם? משתדלת כמה שיותר, אתה יודע. אז הנה, רני, מתי יהיה רימון כל השנה? אבל הנה, כבר הוא אומר לך כבר. רימון כל השנה לא יהיה. לא יהיה. אבל זה לא ברור. ארבעה ועוד 4 חודשים. אבל זה בסדר ממש לבשל עונתי. נכון. כאילו, זה ממש בסדר לא להציק לירק או לפרי ולשמור אותו בקירור. פשוט לבשל עונתי, זה מה שיש, בוא נאכל את זה עכשיו, את התוצרת הטובה, את הערכים התזונתיים שיש לא במקרר. ובכל זאת, איפה משיגים ניילון נושם? אנחנו המדינה שיש בה הכי הרבה חודשים בשנה רימון זמין טרי. הנה, סי, רשמנו סי, גאווה ישראלית, רני. יש לנו המון גאוות, אם אתה נותן לי פה שעתיים גאווה. אז תחזור, נתן לך ספיישל. סיום, לסיום, משפט. ואני מאוד מצטרף להערה של השפית. הכי טוב לאכול את מה שגדל אצלנו ובזמן שגדל. שם יש את מקסימום בבריאות, כדאי לזכור את זה. יפה. וגם מסעדה שלך קוראים אמש, זאת אומרת, דברים שנקטפו אמש, אצלך במסעדה. לגמרי. יפה מאוד. גם זה נקטף אמש. אני בטוחה שבפייסבוק יהיו לנו מיליון שאלות, איפה משיגים ניילון נושם. אז תרשום. זה לא ניילון, אתם שקונים את זה, בדרך כלל אנחנו מספקים את זה יותר לייצוא עם הניילון, כי הוא צריך לעבור את כל הדרך. אבל בשוק המקומי, למה? אתם יכולים לקבל תמיד ממגדלי הרימון, מהמקררים שלהם, שהם המקצוענים בעניין הזה. הם שומרים. פיתחנו טכנולוגיות בארץ. תודה, רני. רני, בקרוב נצבע על מקררים של המגדלים. תודה, אורטל, תודה רבה לדוקטור אורן, ואנחנו עוברים לנושא הבא.